פינוקיו. כן, מה יש? מה קרה? פינוקיו. מה? פינוקיו. מה? קר בחוץ. פינוקיו, שים כובע. לא רוצה. למה? מה קרה? פינוקיו. מה? פינוקיו. מה, מה, מה? פינוקיו. כבר אמרתי, מה? פינוקיו. פינוקיו. קר בחוץ. שים כובע. את לא כובעת עליי. את לא כובעת עליי. פינוקיו. פינוקיו. זאתי בלה, זאתי כמו דונלד דאק. כובע. למה כובע, אבל למה, למה? כובע. למה כובע, אבל? כובע. למה כובע, למה? למה כובע? כובע, למה? למה, למה? מה, את כובעת עליי? כובע, כובע, כובע. למה כובע, למה? פינוקיו. כובע, למה כובע, למה? למה כובע? כובע, מה כובע? כובע, כובעת, כובע, כובע. כובעת, כובע, כובעת. כובע. למה כובע, למה? קר בחוץ, שים כובע. פינוקיו. זאתי גרגמל. כובע. למה כובע, למה? למה? מה כובע, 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 עם כובע, כובע, כובע. את לא כובעת עליי. את לא כובעת עליי. את לא כובעת עליי. פינוקיו. אמא לי, מה זה היה? מה זה? שים כובע. נו, טוב, בסדר, אבל את... לא קובעת עליי. את? לא קובעת עליי. את? לא קובעת עליי. פינוקיו! אני לא פינוקיו ואת לא בלה, אני לא פינוקיו ואת לא בלה, אני זה אני ואת זו את, אני זה אני ואת זו את. אני לא פינוקיו ואת לא בלה, אני לא פינוקיו ואת לא בלה, אני זה אני ואת זו את, את זו את, את זו את. לא קובעת עליי, את לא קובעת עליי, את לא קובעת עליי, את לא קובעת עליי. אני לא פינוקיו ואת לא בלה, אני לא פינוקיו ואת לא בלה, אני לא פינוקיו ואת לא בלה, אני זה אני ואת זו את, אני זה אני ואת זו את, את זו את, את זו את. את לא קובעת עליי, את לא קובעת עליי, את לא קובעת עליי, את לא קובעת עליי. אני לא פינוקיו, ואת לא בלה.
הביתה! זאת בלרה! זאת בלרה! זאת בלרה!